שלום, שלום לכולם, שלום לאיתן קדמי. אז שלום שמי לנטע. נטע לבנה, אני אומנית מנדלות ומעצבת תכשיטים, ואני שמחה לארח כאן היום את איתן קדמי. אנחנו נמצאים בשרשרת אומנות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. אז היום אני מארחת את איתן קדמי, שהוא אומן, מורה למנדלות, וחוקר מזה יותר מ-23 שנים את העולם של המנדלות ואת עולם האומנות והציור. אז איתן, בוא תציג את עצמך, אתה בטוח תעשה את זה יותר טוב ממני. אוקיי. קודם כל שכחת להזכיר שהתלמידה שלי אהובה. ברור, אנחנו עוד נדבר על זה. השתתפת בקורס של ציורי מנדלה בהשראת הארכיטיפים של קארל יונג, שזה בעצם הדבר הכי הכי חשוב שאני חוקר מזה כל כך הרבה שנים, את הקשר שבין קארל יונג למנדלות. וברגע שגיליתי את זה, את הקשר הזה, זה עשה לי איזה מהפכה בחיים. הרעיון הזה שיש ציור שהוא גם משלב אומנות וגם משלב עבודה נפשית וגם משלב בתוך השניים האלה יש את החלק השלישי הרוחני, והחיבור שבין שלושת הערוצים האלה עשה הרבה הרבה טוב לחיים שלי. המנדלה הגיע בתקופה מאוד מאוד קשה בחיי, תקופה של שבר גדול במשפחה ושבר כלכלי, וברגע שהכרתי את המנדלה, או שאני קורא לזה שהמנדלה התגלתה בפניי, הרגשתי שהדיכאון שהייתי בו והחוסר חיים שתקף אותי פתאום השתנה, והתחלתי, ככל שציירתי מנדלה, התחלתי להרגיש שאני יותר חי, יותר, הדיכאון עובר ואני מרגיש יותר חזק, וזה היה פלא מאוד גדול. בהתחלה לא הבנתי על מה מדובר, אבל אחר כך שהתחלתי לחקור למה אני מרגיש כל כך חזק, מה זה הדבר הזה שאני מצייר ואני מרגיש ריפוי מדיכאון. ואז התחלתי לקרוא באינטרנט על מנדלות, וראיתי שכל פעם זה מוזכר, יונג, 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 יונג. ואמרתי, אין, אני חייב לדעת על מה מדובר. ואז נסעתי לשוויץ, למכון של קארל יונג, והגעתי לספרייה, וגיליתי שם אוצרות מדהימים, שהמון המון אנשים מתעסקים במנדלה. זה היה לפני 23 שנה, עוד לפני בכלל המנדלה הייתה כל כך ידועה, ואז גמלה החלטה בליבי שאני חייב ללמד את זה. אם זה ההשפעה של המנדלה היא כל כך חזקה על חיי, ואני חייב להעביר את זה הלאה, ואיכשהו ככה ביקשתי את הדרך לעשות את זה, כי לא כל כך הכרתי מורים למנדלה באותה תקופה, והגיע סדר של השיעורים, זה שיעור ראשון, זה שיעור שני, ועל פי הסדר של השיעורים, וגם ככה כתבתי את הספר שקוראים לו דרך המנדלה, שזה סדרת שיעורים שמסבירה איך בכלל לגוע במנדלה. במשך הזמן יצא הספר האדום של קארל יונג, שזה פשוט הייתה חגיגה ב-2009, חגיגה מדהימה לראות איך קארל יונג, שהוא מצטייר בעולם כפסיכיאטר והוגה דעות וכזה, פתאום בספר האדום יכולתי לראות כמה הוא היה אומן מדהים, וגם אומן של מנדלות. וזה נתן לי איזה מין פוש כזה, ליצור סדנה חדשה שמאוד מאוד קשורה לקארל יונג, והסדנה הזו אני קורא לה ציור ארכיטיפים בהשראת קארל יונג דרך המנדלה. זה משהו שככה בא לי כרעיון, לקחת את התכנים של קארל יונג ולתרגם אותם לשפת המנדלות. קארל יונג הוא לא נתן שיטה של מנדלה, הוא דיבר הרבה על מנדלות, והוא בעצמו צייר מנדלות,
הוא בהחלט פתח את העולם הזה של המנדלה ושל הטיפול דרך אומנות, אבל הוא לא התייחס ספציפית לשיטה דרך מנדלה. זו שיטה שאני פיתחתי, איך לצייר מנדלות, והדבר שאני הכי עובד עליו כבר הרבה זמן, אני עכשיו בסיום של כתיבת הספר, עוד מעט יצא, זה איך לקחת את הארכיטיפים שקרל יונג מדבר עליהם, ואולי אחר כך אני אגע באיזה ארכיטיפים, ולצייר בהשראתם מנדלה. והחיבור הזה הוא חיבור באמת מפתיע וחזק, ונטע, את היית בקורס כזה של ציורי מנדלה בהשראת קרל יונג. נכון, אני באמת עשה מאוד מאוד חזק, כן. כשקראתי את הנושא של ציור מנדלה בהשראת קרל יונג, הרגשתי שזה באמת נוגע בשני העולמות שמעניינים אותי, כי את המנדלות אני למדתי עוד לפני שהכרתי אותך, כן. של מישהו שגם היה תלמיד שלך, אז שמעתי עליך וראיתי את הספר שלך, כן. וראיתי שאתה עושה קורס על המנדלות בהשראת קרל יונג, הרגשתי שזה מחבר לי, כי אני גם מאוד מתעניינת בפסיכולוגיה. כן. עכשיו, אולי תספר לנו קצת, תסביר לנו מה זה ארכיטיפים. אוקיי. אז המילה ארכיטיפים היא מילה שמקרבת אותנו לעולמו של קרל יונג. זו שיטה מסוימת בתפיסת העולם של הנפש. קרל יונג הוסיף לנפש את הצד השלישי. אם אנחנו נחלק את הנפש, אז נאמר שהנפש יש לה את החלק המודע, חלק שאנחנו יודעים, זוכרים, מבינים, ואת החלק של התת מודע. בדרך כלל התת מודע הוא הדבר שמניע אותנו לעשות דברים בעולם בלי שאנחנו נדע, וקרל יונג הוסיף את החלק השלישי שזה לא מודע קולקטיבי. הלא מודע הקולקטיבי הוא בעצם אוסף של המון מידע על התגובות של בני אדם כלפי המציאות, שנאסף לאט, ואנחנו יכולים להתחבר לתודעה האנושית. כן? זה משהו שקרל יונג אגב, וזה דבר שהוא נפלא בעיניי, שבעצם כל בני האדם בעולם הם מחוברים לאיזה מין אוקיינוס ענק של מידע, ואנחנו מקבלים, ברגע שאנחנו נוגעים שם באוקיינוס הזה, אנחנו יכולים לקבל המון מידע. המידע הזה מגיע במין אוסף של סיפורים, אגדות, מיתולוגיות, כן? נאסף לאט, ואנחנו יכולים להתבונן על המידע הזה ולראות איך זה נמצא בחיים שלנו. ארכיטיפ זה איזשהו נושא, יש כל מיני ארכיטיפים, יש הרבה ארכיטיפים, אבל זה איזשהו נושא שמלווה את האדם מאז שנוצרה התודעה. אני אתן דוגמה, אחד הנושאים המאוד מהותיים, וגם אחד הנושאים שאני עובד דרכם באומנות, גם של המנדלה וגם לא, זה הנושא למשל של האם הגדולה. האם הגדולה זה הנושא של האימא, בעצם מאז ומעולם לבני אדם הייתה אימא, ואיך האנשים תפסו את האימא. בימים קדומים האימא היא הייתה העולם, היא הייתה הכל, היא הייתה כל מה שמזין, והאימא שיולדת והאימא שלוקחת אל בטן האדמה אחרי שאנחנו מתים. כלומר, הנושא הזה של האם זה נושא שעובר דרך כל דורות האדם, וכשאני מביא את הארכיטיפ הזה, אני מספר על הנושא הזה. יש לנו אימא אישית שלנו, שאנחנו נולדנו לעולם דרכה, ויש גם האימא של העולם, יש תפיסת עולם של האם, ולדוגמה, אם אני לוקח את סיפורי התורה, אז יש לנו את דמות של חווה, שהיא הייתה בגן עדן, והיא האימא של כולנו. אז מה זה הדבר הזה שיש אימא בתוך ארכיטיפ? וזה נושא שהוא מאוד חזק בתוך הנפש, ואנחנו יכולים, ברגע שאנחנו נכנסים לזה, אנחנו מגלים כל כך הרבה מידע שלא נמצא רק בחיים שלנו, בהיסטוריה הפנימית שלנו, האישית שלנו, אלא גם בהיסטוריה של העולם.
למשל בנצרות יש הדמות של מריה, האמא של ישו, היא הדמות אולי הכי חשובה בנצרות, אף על פי שהיא לא מוזכרת באב, בן ורוח הקודש. אבל מריה, אנחנו נמצא אותה כמעט בכל כנסייה. כלומר, יש משהו בנפש של האדם שהוא ממש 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 מבקש את האימא המנחמת, האימא הדואגת, האימא המזינה. ודרך זה אנחנו יוצרים מנדלות, יוצרים אומנות, יוצרים ציורים, יוצרים פסלים, כן? והרעיון הוא לשאוב את ההשראה האומנותית מארכיטיפים שונים. אני נתתי דוגמה את האימא, כמו הארכיטיפ של האימא, יש את הארכיטיפ של האבא, שזה גם ארכיטיפ מאוד מאוד עתיק וישן, ויש לו תפקידים מסוימים בחיים שלנו. שוב, אני אומר, זה לא רק האימא שלי או האבא שלי בהיסטוריה הפנימית שלי, אלא האב בכלל, בתפיסה של העולם. תראו למשל את התפיסה היהודית לגבי האב, שהוא מייצג את האל, כן? האל הוא זכרי, ומתייחסים אל האל, הרבה יהודים דתיים קוראים לו אבא, כן? אז יש כאן איזה ארכיטיפ שעובר דרך כל הדורות, ומאוד מאוד משפיע על החיים שלנו. אנחנו מזהים את זה, בודקים את זה, רואים את זה. יש גם ארכיטיפ שאני קורא לו הילד המרפא, ויש ארכיטיפ מסע הגיבור, כן? יש המון, מה שאני עושה בקורס, אני אספתי 20 ארכיטיפים, שאנחנו מתייחסים אליהם, רואים אותם, וגם הארכיטיפים האלה הם מתגלים בסיפורי המיתולוגיה, סיפורי מיתולוגיות עתיקות, כמו יוון, כמו בבל, כמו מצרים העתיקה, ואנחנו רואים את זה גם דרך ספרות. אנחנו משתמשים בטקסטים של ספרות, רואים את זה בתולדות האומנות, איך אומנים שונים ברחבי העולם התייחסו לארכיטיפ הזה, כמו אם ניקח את הארכיטיפ של האם הגדולה, אז את ונוס שקראו לה על שמה כוכב, וגם אומנים בלי סוף ציירו אותה, ואומנים פרה-היסטוריים פיסלו אותה. זה הארכיטיפ שבעיניי... בעצם הארכיטיפים זה סוג של סמלים כאלה, שהם סמלים קצת ארכיטיפ זה לא שמייצגים. סמל, ארכיטיפ זה הכותרת של הנושא. בתוך הכותרת של הנושא יש המון המון סמלים, שהם חלק מהנושא הגדול של אמא, אבא, בן, המורה החכם. יש הרבה ארכיטיפים. אני בתוכם זוכרת נוכל שסיפרת לגלות את לנו, הסמלים. קודם כל סיפרת לנו שיונג בעצם נתן הוראה לא לפרסם את הספר האדום נכון. במשך 50 שנה אחרי מותו, כי הוא בעצם דיבר המון על עולם הדמיון, והוא גם פחד שיחשבו שמשהו איתו קצת לא כן, אני בסדר, יכול. כי הוא הרגיש שזה שהוא מדמיין וזה שהוא מאמין בדמיונות שלו, ושאולי נכון. זה משהו שהעולם לא יכול להכיל. נכון. ובעצם זה קרה רק היום שמתחילים להבין כן. את העניין הזה של הדמיון ושל התת מודע הקולקטיבי, ואתה בעצם אחד הראשונים שחשף את זה, שהביא את זה. יש לך המון המון ידע בתחום הזה. יש איזה מנדלה מסוימת שאתה יכול להראות לנו שהיא מייצגת בשבילך את העולם הזה, או מנדלה שאתה מאוד אני אוהב? רוצה באמת להראות מנדלה. שנייה, זו המנדלה הזו. רואים אותה? כן, מנדלה מדהים. המנדלה הזו היא מנדלה שהארכיטיפ שיונג התייחס אליו זה אנימה ואנימוס. זה מנדלה שאני ציירתי בהשראת הארכיטיפ הזה. זה בעצם הנקבה והזכר. בדיוק, זה הנקבי והזכרי, שאנחנו יכולים למשל ללמוד על הנקבי והזכרי ממש מהמשפט הראשון של התורה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והשמיים והארץ זה הניגודים שבין שמיים וארץ, שזה הזכרי והנקבי. ובמנדלה הזו
פשוט הפגשתי את הנגבי והזכרי שבתוכי, כי מה שיונג אומר, אין לנו, אנחנו אמנם מחולקים לנשים וגברים, אבל בכל אישה ובכל גבר יש את שני הצדדים, והוא קורא לחלק הנשי בתוך הגבר אנימה, והחלק הגברי בתוך הנשים לאנימוס. והמפגש ביניהם הוא מפגש, כמובן שכל בן אדם בחייו, הוא פוגש את שני הצדדים האלה בצורה מאוד חזקה, ואני חושב שאני באופן ספציפי, המפגש הזה היה מאוד דרמטי מבחינתי בחיים האישיים שלי, כי אני נולדתי ילד מאוד רגיש ומאוד אומן, ואהבתי לעשות דברים כמו לצייר ולתפור, ובעצם זה לא נחשב כל כך גברי, מה שאני עושה. ובעצם כל החיים זה הייתה מין התמודדות כזו, על איך עדיין להחזיק את היכולות האלה, את הכישרון האומנותי שלי, בסביבה שלא מקבלת, לא מקבלת אותי ולא מרגישה שאני דומה. אז המאבק הזה הוא מאבק מאוד מאוד חזק בתוכי, והאמת שברגע שפגשתי את יונג, ושהוא דיבר על אנימה ואנימוס, והוא פתח את הנושא הזה שכולנו יש בנו כל מיני צדדים, וכל אחד נמצא ביחס, והבנתי שאין כזה דבר גבר או אישה, או מה זה גבר או מה זה אישה, אלא שכולנו נמצאים באיזה מין החלטות פנימיות כאלה, מה מתאים, מה לא מתאים, וזה עדיין מאוד מאוד עבד עליי ומאוד שחרר. אז זה הרבה מהתחושה הזו של האם אני ראוי, האם אני שווה, האם אני גבר מספיק, מאוד מאוד נעזרתי בראיית הארכיטיפ של קארל יונג, בנושא הזה של גבריות ונשיות. וואו, זה מדהים. אני זוכרת שהרבה דיברת על הניגודים, על האור והצל, על המקום הזה של החושך, וגם פה אנחנו רואים את הגבר והאישה. אני זוכרת כן, שדיברת גם על הנחש כארכיטיפ מאוד, נכון. הנחש מאוד הוא סמל של משמעותי. ארכיטיפ מאוד מאוד עמוק, שקשור לארכיטיפ הצל. כן. אה, שנייה, אני הבאת שומע גם את זה. עוד תמונה, נכון? שגם כן, עוד תמונה נכון. אני אראה עוד מעגלה שקשורה לנושא של ארכיטיפים. כן. שנייה. ותספר לנו גם באמת על המקום הזה של כן. הריפוי, של איך נוצר באמת כן, למשל, אני כן, אתן דוגמה אישית מהארכיטיפ של האם הגדולה, ש... שבתוכי, בסיפור האישי שלי, אימא שלי הייתה מאוד מאוד חולה אחרי שאני נולדתי, וממש לא, ולא גדלתי אצל אימא שלי, גדלתי אצל דודה, ואחרי כמה זמן, אחרי איזה חצי שנה, היא באה ולקחה אותי, ובעצם מאז נוצר משבר נורא נורא גדול בקשר שלנו. ממש לא יכולתי לקרוא לה אימא, אני קראתי אימא לדודה שלי. וזה התפתח, וזה אף פעם לא נרפא, אף פעם לא ממש הרגשתי שאני יכול להשלים עם זה שזו אימא שלי, ושאף פעם לא הרגשתי שהיא אוהבת אותי, תמיד הרגשתי בחוץ כזה. והיה רגע אחד שמאוד מאוד התחברתי לריפוי של האם הגדולה, זה היה שהייתי בדרום אמריקה, במקסיקו, ביער עד כזה, והייתי בבקתה בלילה במקום מאוד מרוחק וחשוך, ועשיתי מדיטציה, ולאט לאט הרגשתי איך שהג'ונגל בטבע לאט לאט מחבק אותי ומארסל אותי. כאילו זה היה איזה מין רגע של השלמה כזו, על ההבדל שבין האימא ההיסטורית שלי, לבין האם הגדולה, שזה הטבע. כאילו הטבע כאילו חיבק אותי ואהב אותי ונתן לי להרגיש שאני, הנה, אתה כאן ואנחנו אוהבים אותך. ואני מרגיש שמהרגע הזה משהו מאוד מאוד גדול נפתר בקושי שלי בקשר עם האימא. ומה שאנחנו רואים פה זה ציור שציירתי אחרי זה, אחרי שהרגשתי שאני כזה יותר אסוף,
וגם פה רציתי לבטא את האם הגדולה, שהיא מין, האם בכלל, כאילו איזה מין משהו שמאוד שומר, מבין, הנהר שיורד ממנה, זה הנהר שיורד מעדן, שמשקה את העולם, ויש מדרגות שמטפסים, ועצים שמגנים, עצים של הטבע, ולמעלה יש את הספירלה שמחברת לעולם הרוח, ולאור, ולאור אינסוף. כאילו, היה איזה מין חיבור כזה שמאוד מאוד ריפא את החלק הזה שבי. ואני חושב שזה בדיוק הנושא, שאנחנו הולכים ויש לנו פצעים ודברים קשים שאנחנו הולכים בחיים, ואנחנו לא כל כך מצליחים לרפא את זה מתוך הסיפור האישי שלנו. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה בזווית יותר רחבה, של לראות גם איך אנשים התמודדו, אני חושב שזה נושאים שרבים התמודדו לפניי בנושא של אין קשר עם האימא, אבל פתאום למצוא שגם אנשים שהיה להם קושי עם האימא האישית שלהם, הם עדיין קיבלו נחמה וחיבור דרך זה שהם התייחסו לעולם, לטבע כאין, ואני חושב שהרבה הרבה מתוך זה יש דמויות שהן, כמו בנצרות שאמרתי, הדמות של מריה, או ביהדות הדמות של רחל אימנו, שהן אוספות, מחבקות ודואגות. אז אולי תספר לנו גם קצת על איך, גם על מה שעשית לפני שציירת מנדלות, זאת אומרת, המנדלות פגשו כן, אותך באיזשהו שלב בחיים, לפני זה גם נכון, עשית נכון. עוד דברים. זה נושא מאוד, מאוד אישי, שאני בעצם בוגר בצלאל, ובמשך הרבה הרבה שנים הייתי מאייר, הייתי קריקטוריסט בהרבה שנים בידיעות אחרונות, כן, והייתי אני זוכרת, מעריב מאייר של לנוער, נכון? ספרים, כן. כן. ובאיזשהו שלב פשוט קרה איזה משהו שאני אפילו לא יודע איך זה הגיע לזה, אבל נהיה משבר שלא יכולתי יותר לאייר, לא יכולתי לעשות את זה יותר. עכשיו זה היה נורא קשה, כי מה אני אעשה? אני ככה כבר 20 שנה כבר הייתי מאייר. ויונג קורא לזה המשבר של אמצע החיים, והוא מחבר את זה לארכיטיפ שקוראים לו פרסונה. הארכיטיפ של הפרסונה זה ארכיטיפ של דמות ששמת על עצמך, או אני שמתי על עצמי, מאז שהייתי ילד קטן, כדי למצוא חן, כדי להיות דומה, כדי למצוא חן בעיני אבא ואימא והמשפחה, והפרסונה הזו היא דבר שמשרת את הבן אדם, הוא יכול לעבוד עם זה, ליצור קריירה, כן, זה משהו שהוא, אבל יש משהו בפרסונה הזו שהוא לא לגמרי אמיתי, זה דמות ששמתי על עצמי, ואז בסביבות ה-45-50, פתאום קורה משהו, שאתה בכלל לא מבין איך זה קרה, זה יכול להיות משבר נפשי, וזה יכול להיות משבר פיזי, כן, איזו מחלה שמגיעה, ואתה לא מבין כאילו איך פתאום אתה מוצא את עצמך חולה. מה שיונג אומר, שאנחנו צריכים להקשיב למשבר הזה, ופשוט ללכת ולאסוף את עצמך, ולהגיד, אוקיי, ככה הייתי, זה מה שהיה, ועכשיו אני הולך לחפש את הנפש האמיתית שלי. וזה מה שקרה לי, בלי שאני אדע, אני אפילו לא ידעתי על יונג שום דבר. פשוט היה משבר כזה שהרגשתי חושך בעיניים, ולא ידעתי לאן אני הולך, לא ידעתי מאיפה לצעוד קדימה. ואז באותו זמן הגיעה המנדלה. כאילו, ספר איך זה קרה, אני זוכרת שהיה איזה סיפור כן, יפה שאיך זה, התחלת לצייר מנדלות. כן, זה היה ממש פלא כזה. אני עם כל הדיכאון שהיה לי וכל התחושה הגרועה הזו וממש אובדן דרך, לא ידעתי לאן אני הולך. אז הלכתי עם שתי הבנות המתוקות שלי, הלכתי למסיבת יום הולדת של ילדים, ואז פתאום באמצע מסיבת היום הולדת הגיעה מפעילת אומנות,
והביאה ערימה של תקליטים ישנים, גדולים שחורים, שמה על השולחן עם קצת צבעים מסביב, ואמרה, עכשיו אנחנו נצייר. ואני הסתכלתי ואמרתי, מה זה, דבר הזה, תקליטים וציור, מה זה, טוב, בסוף לא היה לי כל כך מה לעשות במסיבה הזו. התיישבתי עם הילדים מסביב לשולחן ולקחתי תקליט והתחלתי לעבוד, וכעבור כמה זמן פתאום הרגשתי איזה מין מערבולת כזו, כאילו הנפש שלי נכנס לאיזה מין מערבולת ונכנס פנימה פנימה פנימה, לאיזה מין שקט כזה, עכשיו תוך כדי זה אני ממשיך לעבוד, איבדתי גם את התחושה, לא ידעתי איפה אני, לא ראיתי כבר שום דבר, ילדים מסביב וזה, ואז לאט לאט אני כאילו, אני מתעורר, ואני מסתכל, ואני אומר, מה קרה פה בדיוק? ואני מסתכל עליה, ואני כזה עם הידיים, אני, מה זה, מה? ואז אני ממש לא אשכח את השנייה הזו, היא אמרה לי מרחוק, זו מנדלה. אמרתי, שוהדה מנדלה, מה זה הדבר הזה? אף פעם לא שמעתי, לא ראיתי, עכשיו לא הייתי ילד, כבר הייתי גדול. ו... וזה ממש היה פלא גדול, ובאמת חזרתי הביתה והתחלתי לצייר, אפילו לא ידעתי מה אני מצייר, אבל איך ואיך, ונכנסתי לאיזה מין תקופה שרק ציור של מנדלות, בלי לדעת בכלל על מה מדובר. ואז התחיל כל החיבור הזה של מנדלה, שגם התחלתי ללמד, מתוך לימוד, הגיעו גם קורסים למורים, והרבה מורים של מנדלה היום בארץ הם מורים שהם היו תלמידים שלי. כאילו פתאום נהיה איזה משהו חדש, איזה אור חדש שהגיע לחיים, מתוך החושך שהייתי בו. ובהחלט המנדלה היא הסמל של זה. אז בעצם המנדלה היא לא סתם ציור יפה, אלא היא משהו שהוא הרבה מעבר לציור ולטכניקה, יש בה משהו שמחבר גם לסוג של מדיטציה כזאת, נכנסים, כשמתחילים לצייר מנדלה, אז בעצם נכנסים לאיזשהו עולם מדיטטיבי כזה. כן, הרבה פעמים גם בזמן הציור אנחנו שמים איזושהי מוזיקה, כן, ואנחנו נכנסים לאיזשהו עולם מאוד, כן. שבעצם אני, הוא לא דורש כישרון ציור, הוא משהו לא, שכל אחד יכול פשוט לשבת ולהתחבר. לגמרי. העניין הוא שצריך להתמסר. כאילו, צריך פה איזה התמסרות לתהליך. זה דבר שהרבה אנשים מזהים ציור כצורך לצייר יפה או להצליח, ובמנדלה אין הצלחה. אין כזה דבר שיש מנדלה טובה ומנדלה לא טובה או יפה לא יפה. כל מנדלה היא מדהימה ומושלמת, וכל אחד שמצייר מנדלה הוא בעצם מצייר איזשהו תהליך פנימי. בדיוק היום היה לי שיחה עם תלמידה, היא אמרה משהו מאוד יפה שחשבתי עליו. היא אמרה שציור מנדלה זה לעבור מימד. זה לא המימד שאנחנו חיים בו, המימד הרגיל. זה מין גל כזה שמכניס אותנו לאיזה מימד אחר, ומתוך המימד האחר באים דברים שאין להם, שאנחנו לא יודעים איך זה מגיע. וגם אני אומר תמיד לתלמידים שלי, אה, שחרר, אין לך שום אחריות למה יוצא. כי המנדלה נוצרת מתוך אנרגיה שהיא לא רק שלך, היא אנרגיה שנמצאת בעולם, אנרגיה יצירתית, שרוצה להתבטא, והיא משתמשת בך, בנוכחות שלך, כדי שהמנדלה תיווצר. והרעיון הזה הוא רעיון נורא מקל, כי כשאני מצייר מנדלה, הרבה פעמים כשאני מצייר מנדלה, אין לי מושג מה יצא כמובן, אבל גם כשזה יוצא, אני אומר, מי עשה את זה? אני לא יודע, לפעמים אני לא יודע מי עשה את זה, איזה כוח עשה את זה, ומה המנדלה אומרת, ואיזה דברים, איזה מסר היא מגיעה. אבל אחר כך, אחרי שהמנדלה נוצרת, אני יכול להתבונן על המנדלה ולהגיד, זה המסר, היא באה להגיד לי ככה, היא באה להפנות את תשומת הלב שלי למקום מסוים, לפתוח איזשהו ערוץ, כן, במנדלות בכלל, יש המון המון סוגים של מנדלות והמון אפשרויות להתחבר דרך המנדלה. אז אנחנו מתקרבים לסיום המפגש המקסים שלנו. היה לי מאוד כיף לדבר איתך, ואני בטוחה שאנחנו עוד נעשה הרבה דברים יפים ביחד, ותודה שהצטרפת אלינו.
אז תודה, תודה נטע, היה כיף לדבר איתך. תודה. וגם אני חייב לומר שהיית תלמידה מדהימה, ואני מאוד מקווה שאנחנו נחזור אנחנו להמשך נחזור, של הרבה עבודה מהציורים ולפתח. שלי בהשראתך, כן, ואתה מורה, הרבה מעבר למורה לציור, אתה באמת מורה לחיים. אז תודה. תודה גם על תודה על זה. המפגש הזה, באמת היה תודה רבה. מדהים. תודה.